ממש כשהשחר מתחיל להפציע בחושך אחרון, רועי מדווח לי בקשר שהוא נתקל מאחור. מרחביה למעשה יוצא יחד עם אחות שלו באיגוף לכיוון נקודת המחבלים. שם הוא נתקל בחומה ולמעשה הוא נפגע. קליין לוקח כוח נוסף ויוצא לכיוון מרחביה כדי לחלץ אותו. כשקליין נכנס פנימה הוא מזהה את מרחביה פצוע. שניים או שלושה לוחמים שנמצאים לידו פותחים אלונקה ושמים את עמיחי על האלונקה. תוך כדי שהם מרימים את האלונקה נזרק רימון לכיוון הכוח. רועי מזהה את הרימון הזה, קופץ עליו. בהחלטה של אלפית שנייה, הוא פשוט קופץ על הרימון, נפגע ממנו. מצליח ככה להציל את אלה שהיו לידו והרימו בדיוק את האלונקה. פתאום אני זוכר שמה ישראל כזה, בכוונה. כאילו, שמה ישראל, השם, אלוקנו, השם, אחד. ככה ממש בכוונה, כאילו... ממש כמו בסיפורים. I remember the things you said at the Medal of Honor ceremony when you were only 26. הזמן של המערב זה רק היומיים שלפני ההתקלות, שאנחנו בעצם יושבים ומחכים, ובעצם לא קורה שום דבר, אז חודשים. כלומר, בעצם רוב הפעילות היא פעילות כזאת, שיושבים במערב שעות אגבי שעות, שלושה ימים, ארבעה ימים, ולא קורה שום דבר בעצם. זה קורה, האמת, לא מתרגשים יותר מדי. זה קורה, פועלים בצורה די טכנית, על פי מה שמתרגלים באימונים הרבה מאוד. ומנסים לשמור על קור רוח, לא מתרגשים יותר מדי. מה שאתה מרגיש בסוף זה הרצון כן לעמוד במשימה, שבסוף המשימה זה נגזרת של ערכים מסוימים, כמו באמת אהבת העם והארץ, ובאמת תרומה למדינה. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. כשהוא חוזר לצבא, הרבה פעמים רציתי להגיד לו, תשמור על עצמך. אבל הרגשתי שזה לא שייך. התביישתי להגיד לו. כי... ידעתי שהוא יגיד לי, מה לשמור על עצמי? אני הולך לצבא, אני... הרבה פעמים הייתי אומרת לו, תשמור על אחרים, תשמרו אחד על השני. דברים כאלה. גם בפעם האחרונה שהוא יצא. אנא, אנא בכל תולת ימינך תתיר צרועה קבל עינה עמך סגבינו תארנו תארנו רע ענה בכוח תולת ימינך תתיר צרומה קבל רינת עמך סגבנו תארנו רומה לגיבור ראשי יחוד מחה כבבא שורם רחם תארם רחמי צדקתך I miss you, my beloved brother. I got to know you again through all of the people whose lives you've touched. Everyone I met was convinced that he knew the real Roi. You invested your all in everything you did. I understand now that you're no longer just my little brother. Dad, Mom, Noah, Sarah, and your kids Gilad and Yoav now share you with everyone. Suddenly many people know you, who you were, what happened. You've become everyone's hero, and I'm left only with memories, pictures, and pain. Shabbatenu gaber, ushmah.